בפרקים הקודמים בתיכון השיר שלנו. כבר יודעת שאתה הבן שלי? עוד לא. הבת שלך משקרת, מארגנת לעצמה יום הורים באינטרנט, ואני לא בסדר, נכון? יש לי רעיון. מה? לבוא לבקר אותך. מה, לבוא לארץ כאילו? כן. פה אולם כדורסל? לישון כל הלילה? טוב. יש לך שיטות חינוך מאוד מיוחדות, מר בלקן. ואני צריכה אאוטפיט בקרוב. מה זה? בגדים. למה שלא תוסיפי קצת צבעים ואת יודעת, קצת נצנצים? נראה לך. תראה, אני באתי לעשות כתבה על הקאמבק של ירדנה תמיר. זה לא חדשות מה שאת מספרת לי פה. תביאי לי משהו כמו הסיפור הזה שהיה פה שהתלמידים שברו את בית הספר, ואז יהיה על מה לדבר. מה זה? לא, לא, בסדר, על השפיין, אה! הלטת על אוהטת, אה? פעם בא לשמור עליה יותר טוב, זה הכל. לא רוצה לשמור עליה, כי מעדיף למחוק אותה. נחמד לפגוש אותך ככה. כבר כמעט שכחתי במה אתה הכי טוב. הערב בתיכון השיר שלנו. בשעות כל כך מוקדמות של הבוקר אני בדרך כלל כאן לבד, כן. אנחנו צריכות לדבר. אנחנו כבר מדברות? מה את רוצה, גילי? אני רוצה להראות לך משהו, אבל את צריכה להבטיח לי משהו. אל תגידי לי, אסור לי להראות את זה לאף אחד. בדיוק להפך. תבטיחי לי שתראי את זה לכמה שיותר אנשים, אוקיי? שלא ידעו, מנסה להישאר רחוק. רחוק מכל הבעיות, מהסודות, החילויות, זה ממש לא מעניין אותי. העבריין הזה רוצים לתת להיות הכוכב האורח של המחזמר. את קולטת? כן, זה מצוין. זאת אומרת, זה מזעזע. את יודעת מה יש לך ביד? יש לך ראיה מפלילה. למעשה ונדליזם. בדיוק. תראה, זה ממש מפחיד. כאילו, אין פלא שהמנהל קיבל התקף לב. התעלומה נפטרה. בין הטיפוחים של ירדנה. מראה את הפרצוף האמיתי שלו. מול המצלמות. אז אני רואה שאת מטפלת בזה. כן. מאיפה יש לך את זה? זה כבר סיפור ארוך. טוב, אני מקווה שאף אחד לא ראה. מה פתאום? קודם כל באתי עם זה אלייך. טוב, עשית. אני מטפלת בזה. יופי. אז את דואגת שאסי ונועה עפים מהמופע, כן? אחרי הדבר הזה, המופע תהיה הבעיה הכי קטנה של אסי ושל נועה. משוחררת. ביי. אני לא מאמינה, את במיטה?
מה עובר עלייך, תגידי לי? קומי, תתלבשי, צאי לבית הספר. לאט, לאט, אמא. אני לא יודעת אם אמרתי לך, אבל בעקבות אספת ההורים המפורסמת שבה לא השתתפתי בזכותך, החלטתי לעשות קצת מעקב אחרי מערכת השעות שלך. לא, לא, אמרת. אז הנה, אני אומרת לך עכשיו, ולפי מה שרשום אצלי, יש לך ב9 שיעור מתמטיקה. ואופס, 9 זה ממש עוד רבע שעה. טוב, אמא, אני מחכה לשיחת וידאו דחופה מניו יורק, בסדר? וידאו מניו יורק, הבורסה סגורה, המותק שלי. ולאור מה שקורה שם עכשיו עם המניות, גם לא כדאי לך להתעסק עם זה. זה מג'ון ג'ון, בסדר? לא הקלטתי מזה, שמענו על הציונים שלך. קומי נתלבשי, צאי לבית הספר. אבל אמא, זה קשור לבית ספר, השיחה, את לא מבינה? איך? אם אפשר לדעת, איך זה בדיוק קשור לבית הספר? הוא צריך להגיד לי מה ללבוש את ההופעה. מה, את מתייעצת עם ג'ון ג'ון על תלבושות? היי, אני כאן. למה את לא מתייעצת איתי? אמא, איך אני אסביר לך את זה? את לא בדיוק מומחית בלהט עם חולצה לגיטרה חשמלית, סבבה? זה שמרנות. מה עובר עלייך? מה זה הקיבעון הזה? היי, ראש פתוח, אפשר להפתיע, דימויים אפשר לשבור. את רוצה לשמוע לי? אין כמו גיטרה חשמלית, ושמלה קטנה ככה צמודה נשית. איך? איך? את יודעת מה? אני מספיק מומחית בשביל להגיד לך שקודם כל את צריכה לרדת מהשחור הזה. מאמי, תראי כמה תכלת עולם לך. עושה לך אור לפנים. טוב, בסדר, שמענו. מאיפה הפיג'מה הזאת? של ג'ון ג'ון, סתם. החלפנו למזכרת בניו-יורק. והוא ישן עם הכותונת הוורודה שלך? צחי. די. התיק הזאת, את יודעת מה? בואי נצא לשופינג. את ואני. אחר הצהריים, כשאת חוזרת מבית הספר. כיכר המדינה, כמו שאימהות ובנות עושות. נעשה סיבוב, ראיתי בדונה קארן דברים סוף האור. טוב, אמא, סורי, ממש לא בזה שופינג של בגדי מעצבים. טוב, מה את האנטימות כשלי כל הזמרים שאת כל כך אוהבת ומעריצה לובשים בגדי מעצבים, מה מבטיחה לך? מאיפה את יודעת איזה זמרים אני מעריצה בדיוק? אני יודעת הכל עלייך, מותק. אני גם יודעת מה לקנות לך. את יודעת מה? נוסעת לסידורים ולקניות, אני אקנה לך משהו. אמא, עזבי, חבל, חבל על הכסף שלך, זה סתם. חבל עלייך עם מותי כאן כשאני חוזרת מהסידורים והקניות, אוקיי? תתלבשי, צאי לבית ספר. Love you, יאללה, מהר. נו, מה יש לך להגיד על זה? מה את רוצה שאני אגיד? אני הראיתי לך עכשיו הוכחה שמפלילה את אחד התלמידים. אני מצפה ממך כמנהלת שתרי מידה שפרופרת ותתקשרי למשטרה. אולי אפשר לחשוב על הדבר הזה באופן הגיוני לפני שמתחילים לתלות אנשים בכיכר העיר? אם אני ארוץ עכשיו עם הקלטת הזאת למשטרה, לאסי יפתחו תיק פלילי. והוא ירוויח אותו ביושר הפושטק. אבל הקלטת הזאת צולמה לפני חודשיים. מאז אסי עבר שינוי אדיר. אני מעדיפה לפתור את העניין הזה בין כותלי בית הספר. בקיצור, את מציעה לוותר לו. ולמצוא מסר לכל בני הנוער, שוונדליזם שכזה והתנהגות כזאת, זה עניין פעוט פנים בית ספרי. זה לא מה שאמרתי. והסיוע בדבר עבירה, והסתרת ראיות, שמעת? תראי, אני לא אמרתי שלא נלך למשטרה, אבל אני לא חושבת שזה צריך להיות הדבר הראשון שנעשה. טוב, אני רק מקווה שאת יודעת מה את עושה, כי אחרת את תצטרכי לתת דין וחשבון בדיוק כמו אסי. אני אקח על עצמי את האחריות כמנהלת בית הספר. הבנתי. ואת הקלטת, תשאירי פה בבקשה. בשום אופן לא. גם אני צריכה לעשות חושבים. יש גם את השתי חוצות האלה עם התמונה של ניקייב, אין טובות. וואי, נכון, איך שכחתי מהן. יואו, אני ממש אוהבת אותן. אין, אתה פשוט מכיר אותי הכי טוב בעולם, תודה. אני רואה שנעים לך עם הפיג'מה שלי. מאוד. אז מה, החבר שלך הציע לך ללבוש נצנצים? כן, מתאים לי לעיניים, לא? אולי הוא רוצה גם שתבואי מיני במחשוף. כן, זה גם מה שאני אמרתי לו. אני רואה שזאת ממש אהבה גדולה. אהבה זה הדבר הכי overrated שיש. כבר ביקרת בפחון האסבסט שלו? לא, את יודעת, חשבתי שאם את מחפשת מציאות מתחת לקו העוני, אז פה תלכי על החוויה האותנטית כולה. לא, אני פשוט לא מצליחה להחליט אם אתה סנוב או סתם גזעני. עזבי, נועה, אתם לא דומים ולא מתחברים. עוד מעט יימאס לך. למה? מה מתאים לי? אני לא מבינה. מה, אני צריכה להיות עם מישהו שהוא קופי כמוני? לא חייב, העתק מדויק, אבל קצת יותר קווי דמיון לא עם זיקים. נגיד, כמו אני ואתה? נגיד, כמו את ואני. אז חבל שלא אמרת קודם. תראי. אם היית מבקשת יפה, אולי הייתי מסכים לשקול את האופציה. אז אם הייתי יודעת שיש אופציה, אז אולי אפילו הייתי חושבת על זה. בדיוק על הנושא הזה רציתי לבוא לארץ לדבר איתך. סליחה. מי זה היה? סתם, לא משנה. טוב. טוב, ג'ון ג'ון, במילה אני חייבת לזוז. גם ככה אמא שלי עוד מעט בא, אז אני אדבר כבר, אה? צריכה לחזור למחקר האנתרופולוגי שלך? משהו כזה. רגע. מה? אז לקנות כרטיס טיסה? נראה אותך. שלום, עמוס. אני מניחה ששמעת את ההודעה שלי. בוודאי, את גמרת לי את כל התא הקולי.
אני מניחה שהבנת שזה מאוד חשוב. את מניחה לא נכון, אני הגעתי הנה בשביל לראיין את ירדנה תמיר. אז ניפגש אחרי הרעיון. אני בהחלט מקווה שלא, תודה. אבל הפעם זה באמת מאוד חשוב. כן. את החשוב שלך אני כבר מכיר. שיינרמן, יש לי פה בשבילך את הדבר האמיתי. בוודאי, אני בטוח. נודניק את זאת. למה את כועסת? לא כועסת. נטליה, דברי איתי, את כבר שבועות מתייחסת אליי כמו זה אוויר. את באמת רוצה לשמוע? כן. איך את יכולה לדבר איתו ככה כשיש לך חבר? מה, רק צחקנו. ואת היית רוצה שהחבר שלך יצחק ככה עם איזה בחורה? למה לא? את פוגעת בחבר שלך עם ההתנהגות הזאת. טליה, הוא לא פה, הוא לא שומע. אז מה? חבר זה מחויבות. יש דברים שלא עושים אותם גם כשהוא לא איתך. תשמעי, מותר לי להיות מי שאני, כמה שבא לי, גם כשיש לי חבר, אוקיי? נאמנות זה מעל הכל. מה? אבל לא פגעתי בו, לא שכבתי עם מישהו, מה את רוצה? לא קרה כלום. את צלזלת בו בשביל לשחק משחקים עם סתם איזה בחור. לא סתם בחור, אוקיי? הוא חבר מאוד מאוד טוב שלי מניו יורק. והוא בחור רגיש ואינטליגנטי וחכם, ויש לנו היסטוריה מאוד ארוכה יחד, ועם כל הכבוד, אני רק חודש וחצי בתל אביב. כן, אז את רוצה להיות איתו? אולי. אז תעזבי את החבר שלך ואל תשחקי משחקים כפולים. די, נו, הגזמת, אני מתה על אסי. זה לא משנה, זה לא העניין שלי. באמת, האמת, היית מה זה צריכה להכיר אותו. באמת, אסי כאילו מתחת לכל הפוזה הזאת, מסתתר מה זה בן אדם רגיש, את לא מבינה. איננה שהוא כמו אסי. כמו שאמרתי, זה לא העסק שלי. אבל שאלת, אז אני עונה לך. אני רק אומרת שכאילו על הנייר, ג'ון יותר מתאים לי וזה, אבל... אבל אסי זה... אין. יש לנו משיכה פירית. וזה אני ממש לא רוצה לשמוע. טליה, תירגעי. פשוט אומרת שיש לנו התאמה מינית ממש, זה הכול. טוב, רק תזכרי דבר אחד. נו? אל תשקרי לבן זוג שלך. אני לא משקרת. אני פשוט שומרת על הפרטיות שלי, זה הכול. כשביחד מגלים הכול, גם את הדברים הלא נעימים. אני לא מבינה, את אמורה לי את הטובתי בסיפור הזה, לא? טליה, את כועסת עליי על משהו כבר הרבה מאוד זמן. אני, אין לי על מה לכעוס. אני עושה את העבודה שלי. ליבוה, מה זה, אתה לא נראה טוב. למה את אומרת את זה? כי אתה לא נראה טוב. מרושל, כאילו לא ישנת יומיים. מה, אבא שלי אמר לך משהו? למה? אבא שלך צריך לומר לי משהו? לא התכוונתי למשהו מיוחד. פשוט את יודעת, הוא המפיק החדש של המופע. לאבא שלך יש לב של זהב. בזכותו תהיה לנו חזרה עם תאורה היום. כן, אני בטוח. אני בעצם מחפשת את אסי, אולי אתה יודע איפה הוא? אסי לא ממש מעניין אותי. טוב, אז... ירדנה תמיר, עמוס שיינרמן, כדאי פלוס. אנחנו קבענו רעיון, חיכיתי לך במשרד, אבל... אוי, אני שכחת, אני מצטערת. זה בסדר, אני מבין, את אישה עסוקה, אני לא נעלב. אתה יודע מה, תחכה לי בחדר המורים. יש לי משהו לסדר ואני כבר מתפנה, אוקיי? אין שום בעיה. אז אנחנו נגרור את המשפט. כן, מבחינה חוקית אין שום בעיה שהוא ימשיך להיות בממשלה. זהו. אז מה הבעיה? אז אומרים שהוא גנב, אומרים שזה אני כאן. טוב, אני חוזר אליך. 2K, 2,000 ואט. תרשים? כן. בוא. אתה מסתדר? אני מסתדר. אולי די. אולי תחזור הביתה. זה לא בדיוק מקום לישון בו, אתה יודע, כמו איזה הומלס. אמא אומרת שאולי אני לוחץ עליך יותר מדי. תגיד, אתה לא חושב שזה אבסורד שאתה תומך במופע הזה ולי אתה לא נותן להשתתף בו? אני בסך הכל מנסה ללמד אותך לקחת אחריות, זה הכול. הבנתי אותך. חוץ מזה, אתה ממשיך להשתתף במופע בינתיים. מה, אז אתה הולך למנוע את זה ממני? האמת שהיו לי איזה כוונות לדבר היום עם ירדנה. שר מומי מצדך. תתמוך במופע ואז להעיף אותי. בוא נעשה עסקה. תקשיב, ממחר תחזור לשחק כדורסל ואחרי שתיקחו אליפות... שום עסקה! מה מחוץ לבית? הפכת להיות קשוח. לא הפכתי לכלום, אוקיי? תקשיב, גלבוע, אמא ואני הרשינו לך להיות מחוץ לבית כמה ימים, כי חשבנו שזה מה שאתה צריך כדי להירגע. אבל אני מקווה שהיום אחרי בית הספר אתה תחזור הביתה. באמת לא מבין, אה? אני דווקא כן מבין. אני מבין שהחלטת להתפרק לי דווקא על קו הסיום. אתה מאכזב אותי. אולי באמת אתה צודק. אולי הציפיות שלי ממך היו גבוהות מדי. אולי אתה פשוט ציפית שאני אהיה אתה. לא. אל תמכור לי את כל הפסיכולוגיה הזאת בגרוש.
אם יש משהו שאני למדתי אצלי בעבודה, זה שאי אפשר לעבוד עליי. אני יודע בדיוק מי יכול ומי צריך להיות מנהיג ומי סתם לוזר. זאת אומרת שאני לוזר. לא, לא, לא. אני אומר שהכל מהרגע הזה תלוי בך. ואני לא מתכוון להתערב יותר. אתה רוצה להיות איזה ליצן באיזה קרקס? לך תהיה. אתה רוצה לקחת אחריות, לשים אותה על הכתפיים? אז קח אותה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתה חוזר היום הביתה. ושאתה לא גורם לאימא שלך עוד דקה אחת של דאגה. וזהו זה, אני את שלי אמרתי, אתה תעשה מה שאתה מבין. דבר ראשון, אני רציתי להגיד לך תודה רבה שפינית כמה שעות מהלו"ז העמוס שלך בשבילי. רגע, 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 אמרנו 20 דקות. רציתי להגיד לך גם שאני מעריץ מאוד גדול שלך כבר שנים. תודה רבה. ולכן, החלטתי לעשות לך איזו הפתעה קטנה, ולהביא לך את זה. אוי, מה... אוי, התרנגולים, אני משתגעת. 1963, איך שאני נראיתי אז. מדהימה, תראי איזה חיוך. תראי, נעת פה עם להקת החמציצים. מיש, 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 אולי תגיש לי, שקור של שיר מדהים, יוצא מן הכלל. אוי, תיאטרון החמם ביפו. אני משתגעת, מאיפה השגת את התמונות האלה? התחקיר, הארכיון שלנו. התמונות האלה בשבילך, את מוזמנת לשמור אותן. תודה רבה. אני יכולה לקבל גם את המעטפה, בבקשה. בבקשה. תודה רבה. אז ירדנה, תגידי, את לא מרגישה קצת מבוזה, מאוכזבת? סליחה. בכל זאת, עם רשימת הישגים מרשימים כמו שלך, מגיע לך לקבל פרס ישראל, ולמרות זאת את בערוב ימייך... תשמע, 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 אני לא כל כך זקנה. כן, אבל את נאלצת להסתפק במשרה של מנהלת תיכון. אני מאוד גאה בעבודה שלי. אני חושבת שהצעירים פה הם הדור הבא של התרבות שלנו. אז אין בך כעס. על מי? על המדינה. מה היא עשתה לי? במקום לרפד אותך בפנסיה שמנה, היא פשוט זרקה אותך. לא, לא, אני בחרתי בזה. אף אחד לא זרק אותי. כן, כמובן. אז מה, הצעירים כאן בכלל יודעים להעריך את פועלך ההיסטורי? אני מקווה. תשמע, אנחנו כל הזמן מדברים רק עליי, אולי נדבר קצת על המופע. בהחלט. איזה אמירה את רוצה לייצר במופע? אני רוצה להראות את החיים של הצעירים היום. אה, באמת? אני לא זוכר שאני ראיתי בו סקס, סמים ואלכוהול. אתה תתפלא, אבל החיים שלהם הרבה יותר מורכבים ממה שאתה חושב. הפרעות אכילה, אלימות וחצ'קונים, זה גם משהו שאני לא זוכר שראיתי. אני לא חושבת שאני אוהבת את הכיוון שהרעיון שלך הולך אליו. אז בואי נדבר קצת עלייך. מה עשינו עד עכשיו? טוב, זמננו תם. אני יכול רק עוד שאלה אחת? קדימה. יהודה ונינה, אתם עומדים להתחתן? אני מאוד מאוד עסוקה. תודה רבה לך, שמחתי להכיר אותך. תודה. עד כאן, עמו שיינרמן, כדאי פלוס. כדאי לך לסגור את הדלת כשאתה יוצא. ירדנה חיפשה אותך. ואללה. אמר למה? לא. מה, אתה עדיין בנבחרת? ברור. איך זה מסתדר עם חזרות? זה לא מסתדר. אז? אז, לא יודע. נתתי לגיא מילה, אני אהיה שם. ומה, יש לכם סיכוי לנצח מחר בגמר? ככה, ככה. למה, אתה מתגעגע לקבוצה? ממש לא. אה, יפה. אתה יכול לבוא לעודד. אה. אולי בתור מועדת תביא יותר תועלת. מלבוע, פוס. מה קרה? נראה לך שאני חסר לקבוצה? האמת, כל שחקן יכול לעזור עכשיו במצב שלנו, אפילו לוזר כמוך. עד כדי כך? כן. המצב על הפנים. קבוצה גיא, בדיכאון, אנחנו בקושי מתאמנים, אבל זה כבר לא עסק שלך, נכון? אפס. מדהים, מדהים. אז מה שחשבתי, זה ללכת על ערוצים גדולים. ערוץ 2, ערוץ 10, אולי אפילו CNN. רגע, רגע, את רצה מהר מדי בשבילי. זאת הולכת להיות ריצה מאוד ארוכה. כדאי שתעמוד בקצב. תראי, אני עדיין אף פעם לא עשיתי כתבה בערוץ 2, הם יכולים בקלות לתת את זה למישהו אחר. וזאת בעיה? כן, אני חייב את הסיפור הזה בשבילי. טוב, מבחינת זאת באמת הזדמנות, אבל חשבתי שאתה לא כתב פלילי, אלא כתב תרבות. כן, אבל כאן מדובר בתת-תרבות שיש לה גם נגיעות פליליות וגם נגיעות חינוכיות. עכשיו אתה מדבר כמו עיתונאי מיקי. אבל אני עדיין לא בטוחה שאתה העיתונאי שאני זקוקה לו. אני
את לא זקוקה לי, אז למה נתת לי לראות את זה? אתה הרי עושה כתבה על הקאמבק של ירדן, נכון? אז חשבתי שתוכל ככה לשלב את העניין הזה. ממש שונאת אותה, אה? זו שאלה עיתונאית. זאת הבחנה זריזה. לא, אני לא שונאת אף אחד. טוב, אני עדיין צריכה לחשוב. אולי אני אתן לך את זה, ואולי לא. רגע, במה זה תלוי? כמו כל דבר במערכת החינוך, זה תלוי בהתנהגות שלך. ברשותך. מחר אנחנו יוצאים למשחק שיחה את אליפות הליגה לבתי הספר. כל אחד ואחד בחדר הזה נתן מעצמו כדי שנוכל להגיע למעמד הזה, וכל אחד ואחד שיושב פה ראו להיקרא גבר. אתם נתתם זהה, אתם נלחמתם, אתם הוצאתם מעצמכם את המקסימום. עברנו עונה לא קלה, נכון, שדרשה מכם לתת הכל כדי שנוכל להתגבר על קשיים ועל מכשולים שהיו לנו בדרך, והיו קשיים. היום אני אומר לכם, אתם צריכים לתת עוד קצת. אני אומר לכם שמחר אתם צריכים לתת יותר, למרות שנראה לכם שאין דבר כזה. כדי שתוכלו לעמוד שם מחר בתור אלופים ותדעו שנתתם את מה שלא ידעתם שיש בכם בכלל. אוקיי? בשביל שפעם אחת בחיים שלכם תרגישו כמו שמרגישים אלופים אמיתיים! בוא נראה אותה! קדימה! ירדנה. אני רציתי להגיד ש... רוצה לומר כמה מילים לקבוצה? לא, גיא. אתה אמרת את כל מה שאפשר להגיד, דיברת מאוד יפה, גיא. אז את באה מחר למשחק? נראה, אני לא יודעת. אני חייבת לדבר איתך בפרטיות. עכשיו? אתה לא יכול לחכות עד אחרי האימון? לא, אני חוששת שלא. אנחנו נבקש את האלופים שלנו לצאת רגע, ואני אדבר איתו בפרטיות. יאללה, בואו נתאמן. ותנצחו, אה? תנצחו! שבי. גיא, אסי לא יכול להשתתף במשחק. מה? מה, את השתגעת? אסי חשוד במעשה פלילי. מה, מה מדברת, ירדנה? הוא זה שהרס את בית הספר. אתה זוכר את מעשה הוונדליזם הזה שהיה כאן לפני שאני הגעתי? מה, זה לא יכול להיות, ירדנה. לצערי, אני ראיתי את ההוכחות במו עיניי, ו... טוב, דבר ראשון, הוא צריך להתייצב אצלי באופן דחוף, והוא מושעה מכל פעילות. אה, ירדנה, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות, אסי מתנהג בתקופה האחרונה למופת. ירדנה, אני מתחנן אלייך, בבקשה, הוא חייב לשחק. ירדנה, זה יפגע בכל הקבוצה, במאמצים של שנה שלמה, ירדנה. אל תקשה עליי. אבל למה לאן יש תלמידים חפים מפשע, ירדנה? למה? מה זה משנה עוד יום? מה זה משנה? קריא אותו אחרי המשחק. תאמתי אותו עם ההוכחות, תענישי אותו אם מגיע לו, אני אעמוד מאחורייך. ירדנה, אני אביא אותו אלייך אם צריך. רק תני לי עוד יום אחד, בבקשה. אחד. בסדר. אבל אף מילה לאף אחד, תבטיח לי, אף מילה. נשבע לך, ירדנה, לא גילו כלום. אני מתחייב להביא אותו אלייך אחרי המשחק. נשבע. הצלחה.